כאשר התקשורת מפמפמת לנו על האיראנים שחדרו לנייד של גנץ ועל משחק הצוללות של ביבי, היא למעשה משתפת פעולה עם אותם פוליטיקאים שרוצים להסיט את המשחק אל מגרש המשחקים הנוח להם. אבל השאלה האמיתית היא, האם סוגיות כמו יוקר המחיה, דיור, תחבורה ציבורית, בריאות ועוני המעמיק בחברה הישראלית, הם לא הנושאים הבאמת חשובים בבחירות הקרובות? ואכן, מסקר הטלוויזיה החברתית שנערך על ידי מכון סמית, עולה שהמצע החברתי של מפלגה חשוב לבוחרים פי שניים מהמצע המדיני. מפתיע? הנה יתר הממצאים. 76% מהנשאלים השיבו כי עמדותיהם של מפלגה בנושאים חברתיים כמו שיפור מערכת החינוך, הבריאות, תחבורה ציבורית, צמצום יוקר המחיה וממדי העוני, העלאת גובה הקצבאות לאוכלוסיות נזקקות ועוד, מהוות שיקול מכריע או משפיע במידה רבה על בחירתם במפלגה לכנסת. רק 58% השיבו כי עמדות של מפלגה בנושאים מדיניים כגון סיום הסכסוך עם הפלסטינים וצמצום האיום האיראני, מהוות שיקול מכריע או משפיע במידה רבה על בחירתם במפלגה לכנסת. היש מצב שהאיום הכלכלי-חברתי מהווה איום משמעותי יותר מהאיום האיראני? שימו לב, מספר המשיבים שחשוב להם ביותר המצע החברתי של המפלגה הבאה הם יבחרו הוא פי שניים, 46%, ומספר המשיבים שחשוב להם ביותר המצע המדיני של המפלגה הבאה הם יבחרו, 23%. למרות סבבי האלימות בדרום והמתיחות בצפון, 76% השיבו כי הסוגיות של עוני והיעדר ביטחון תזונתי צריכות להיות במקום גבוה יותר בסדר העדיפויות של המצביעים, מכפי שזה משתקף כיום. ומה לגבי המפלגה שאנחנו הולכים לבחור בה? האם אנחנו באמת מאמינים שהיא תפעל לצמצום יוקר המחיה? מסתבר שרק 68% מאמינים במידה רבה או רבה מאוד, כי המפלגה בה יבחרו תפעל ביעילות להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני בחברה הישראלית. ומי זו המפלגה שרוב בוחריה חושבים שהיא זו שתצמצם את יוקר המחיה? מפלגת העבודה. 94% ממצביעי מפלגת העבודה מאמינים שהיא זו שתפעל ביעילות להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני. מהסקר עולה שכ-30% ממצביעי מפלגות הימין, הימין החדש ואיחוד מפלגות הימין, מאמינים שמפלגתם תפעל במידה מועטה, או כלל לא, להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני. אז אחרי שראינו מי הן המפלגות שיטפלו בצמצום יוקר המחיה על פי דעתם של המשיבים לסקר, בואו ונראה מה חושבים המשיבים על יוקר המחיה ועל מי שטיפלה בו עד כה. הממשלה. רק 31% מסכימים כי הממשלה בראשות בנימין נתניהו פעלה באופן מהותי לצמצום ממדי העוני בקרב אזרחים עובדים. על פי דוח ממדי העוני של המוסד לביטוח לאומי, יש בישראל מעל ל-1.7 מיליון עניים, מתוכם יותר מ-800,000 ילדים. הביטוח הלאומי מודד את מדדי העוני לפי קו העוני שהוא קבע, ומי שהרוויח שקלים בודדים מעליו, לא נחשב אני. שאלנו את הנזכרים מה דעתם על שיטת מדידת העוני הזו. 72% מהמשיבים ענו שהאופן בו המדינה מודדת את העוני אינו משקף כלל את ממדי העוני בפועל. לראיה, מדד העוני האלטרנטיבי של עמותת לתת, המתמקד במחסור שיש לאנשים, קבע כי בישראל יש 500,000 עניים יותר מהמדד של הביטוח הלאומי. ואילו מפלגות דואגות יותר לנושאים הקשורים לעוני וביטחון תזונתי? 32% מכלל המשיבים השיבו שמפלגות מרכז ושמאל דואגות יותר לנושאים הקשורים לעוני וביטחון תזונתי, ולמרות כל זאת, ולמרות חשיבותו של צמצום יוקר המחיה ועוני בישראל, כאשר שאלנו את הנשאלים לאיזו מפלגה הם יצביעו, נראה שמה שמפעיל אותם בסופו של יום הוא השיקול הביטחוני-מדיני. ולראיה התוצאות. כמובן שההיגיון אומר שחייבים לעשות שביל אופניים בהבימה, וזה גם תוכנן להתבצע, במיוחד לאור כל האירועים שקרו שם, עם האכיפה של משטרה ושל פיקוח, עם התאונת דרכים שהיו שם במקום, עם הדרישה הציבורית לאפשר רכיבה רציפה. אז אם ככה המצב, מה צריך לעשות בשביל שיבנו שביל אופניים בהבימה? במשך יותר משנתיים פנינו, בסוף באמת טיפלו בזה, הסירו את אתר הבנייה, ברחוב הוברמן כבר אין אותו שם, אבל לא המשיכו את השביל. זו נקודה מאוד מאוד מרכזית שמחברת בין השביל בסדרות רוטשילד ובין השביל בסדרות חן, רחוב בן ציון שיש בו שביל אופניים, ויש גם את מרמורק שיש בו שביל אופניים. אז בעצם יש ארבעה כיוונים של שביל אופניים, נקודת מרכז אחת, ואין חיבור. עכשיו גם
תוסיף לזה שנותנים שם דוחות לרוכבי אופניים. ממש בנקודת החיבור הזו. אז למה לא פשוט לתת פתרון לרוכבים, לעשות שם שביל, להמשיך אותו, הוא כבר הותחל, להמשיך אותו, לסיים אותו, וככה פותרים את כל הבעיות. אז מה שעשו פעילי אופניים ברחוב הוברמן, זה בעצם הקימו שביל אופניים חדש, שהוא בעצם ההמשך של השביל הקיים שנקטע. הרבה פעמים אנחנו פועלים מבפנים, והרבה פעמים פועלים גם מתוקף זה שדוחפים אותנו. אז אולי בכל זאת יש תקווה. בסוף התברר שזה פרויקט מיוחד שהוא נגזרת של כיכר הבימה, וסוף סוף בימים האלה ממש הגענו לזה שדני קרוון, שהוא האומן שיצר את כיכר הבימה הכל כך מוצלחת הזאת והכל כך פעילה ושוקקת חיים, אישר תוכנית להעברת שביל בתוך כיכר הבימה, כמובן לא בתוך הכיכר, אלא בדופן של אוברמן, איפה שמלכתחילה הייתה אמורה להיות, היה אמור להיות השביל. אני רק יכולה להגיד לך שאני ליבי עם הציבור בכל עניין השיעוי והזמן שלוקח לדבר הזה לקרות. אני לפעמים, כל פעם, לא צריכה להיות מופתעת מחדש, אבל מופתעת מחדש מהמכשולים בדרך לרציפות שבילים, בדרך ליצירת עוד שביל. הוברמן הוא מקרה קלאסי של דבר שהיה צריך לקרות ולוקח לו יותר זמן מכפי הצפוי, אבל אני מקווה שבסוף דווקא השביל הזה שהוא מאוד חשוב ומאוד מהותי, גם יקרה וגם יקרה הכי טוב שאפשר. יש הזקה, לאן אתם הולכים? אני כנראה למרחב המוגן, כן, יש מרחב מוגן. זה חוק. כן. אני מודדת את 20 שניות, אני ארוץ איתך, אני אלווה אותך. רגע, רגע, סטופר. תכירו את מרינה מול, אחד מאתרי הבילוי הכי שוקקים שיש כאן באשקלון. יש פה עשרות חנויות, מסעדות, בתי קפה. העירייה מארגנת פה כל מיני אירועי תרבות ובידור. בתי הספר שולחים מפה מטעם אגף החינוך של העירייה. תלמידים שיבואו ויעשו פה פעילויות שייט. ג'ימבורי, יש פה לונה פארק, קיר טיפוס, כל מה שתרצו. וכולם סמוכים ובטוחים שברגע האמת כשתשמע אזעקה, יש להם לאן לרוץ. באמת? מוכן? כן, שלוש, ארבע, ו... אנשים לא ישרדו את זה. עברו 20 שניות. עברו 20 שניות? והמרחב סגור. נכון. זה לא כל כך נעים לראות? טיל נופל. זה לא כל כך נעים לראות? אנשים מתים. זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. עכשיו יחד איתי, זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. יצאנו לסיור בעקבות יתר הממדים הקיימים במתחם של מרינה מול, כדי לבדוק האם הם נעולים, והאם הם בכלל שמישים. זה המרחב המוגן, בואו נראה מה קורה בו. נעים להכיר, זה המרחב המוגן, ואנחנו יודעים את זה כי אנחנו יודעים את זה. אז רצנו ואנחנו בהיסטריה, והמרחב המוגן סגור. אנחנו נמצאים כאן עם צדף, שכמה מפתיע היא גרה במרינה, בתוך יחטה. האמת שאלתי, שבאנו, איפה המקלט שלנו, אז אמרו שאין מקלטים לאנשים בשייט, ביחטות. פה יש מרחבים מוגנים, אבל הם נעולים. אני לא ראיתי משהו במיוחד פתוח. אחרי שפגשנו את הממדים הנעולים, החלטתי לברר עם בעלי העסקים מי הוא איש המפתח שאוחז במפתח. שלום. שאלה לי אליך, אתה יודע למי יש מפתחות? לא מצלם אותי למה שאת מדברת. אני מתה להיכנס לממד, בהנחה שיש עכשיו איזה קו, והוא סגור, מי פותח אותו? ואז מי פותח אותו? המרינה? זה לא בעלי עסקים. בעלי עסקים? אני שואלת, זאת אומרת, אתם תלויים בחסדים של המרינה, ברגע שיש אזעקה, אתם מחכים עד שמישהו יפתח. מעיריית אשקלון נמסר בתגובה שהאחריות על הממדים שייכת למרינה מול. אז פנינו להנהלת המרינה, שאמרה לנו שהממדים היו אמורים להיות פתוחים, ולא ברור איך קרה שהם סגורים. יש לכם מפתחות לממד? יש לך אולי מפתחות לממד? לא, למי כן יש? את יודעת למי יש מפתח? זאת אומרת, אם יש אזעקה, אז לאן אנחנו הולכים? הממד סגור? את יודעת למי יש את המפתח? זה מחסן, כאילו בעיקרון, אבל הוא גם ממד. רגע, זה מחסן בעיקרון שהוא גם ממד. זה מחסן שלכם, כאילו של בעלי עסקים? כן. הבנתי, והוא גם ממד. אני חושבת. יש תחושה שאם יש אזעקה, ועכשיו זמן אמת ואנחנו בהיסטריה, אנחנו נבוא לפה,
נגלה שזה נעול, אבל אז נחשוב בשיקול דעת, רגע, אצל מי מבעלי העסקים יש את המפתח? אנחנו מגיעים לקקאו כי רמזו לי שיש מצב שהמפתחות הם אצלם. בואו נראה אם נצליח להיכנס לממד. שלום אנשי קקאו, מה שלומכם? אין בעיה, רק שאלה. יש לכם במקרה את המפתחות של הממד? כי אמרו לי שזה אצלכם. מישהו יכול לפתוח לי? ברוך רק שאני אדע, אם יש אזעקת אמת, התושבים באים אליך. אני שולחת אותם אליך. תזכרו את ברוך, הוא האיש שצריך לבוא אליו. אז אם יש אזעקה עכשיו, אתה ממהר לפתוח את המקום? וואו. אוקיי, זה בעצם תכלס המחסן שלכם ושל עוד בתי עסק? לא, רק שלנו. רק שלכם. ולכאן אמורים להיכנס עשרות אנשים שמגיעים לקניון? לא יודעת כמה הספיקו ויצליחו להיכנס לפה בכלל, כי כמו שאתם רואים יש פה המון המון סחורה. אבל לגבי המפתח אתם פונים לברוך. הוא האיש. לונה! אשקלונה! לולון! אשקלון! אשקלון פה, אני רואה שאתם נהנים. ברגע שיש אזעקה, אתם יודעים לאן ללכת? כן. ברגע שיש אזעקה, בדיוק עשינו היום חידוש נועלים. יש לנו כאן ממד, את רואה, במעבר יש ממד אחד כאן. ממד, דרך אגב, כאן הוא סגור, עשו אותו מחסן. ואנחנו פשוט מקום מוגן. וחבל שעשו מזה מחסן, כי זה לא מיועד פה למאות אנשים. זאת אומרת שהממד לא רלוונטי. אז אם אתם רצים, אתם מגיעים לכלום? לא. מגיעים לאזור מוגן יחסית. אוקיי, אתה חושב שההורים של הילדים יודעים שהם מוגנים יחסית? אז אחרי שראינו שהממדים בקומה התחתונה הפכו למחסנים, עלינו לבדוק מה עלה בגורלם של הממדים שבקומה העליונה. רוב בעלי העסקים לא יודעים איפה נמצא המפתח, ובינתיים נבנה במתחם אולם אירועים שצפוי להכיל מאות אנשים שחייהם תלויים בממדים נעולים וממוחסנים. הנהלת המרינה מסרה בתגובה שהממדים הסגורים מיועדים אך ורק לעובדי המקום, וכי המבקרים במקום אמורים להסתפק רק במרחב המוגן, שזה בתכלס אומר בסדרונות צרים, קטנים שאין סיכוי שיצליחו להכיל את כל באי המקום. למרות כל הפסטורליה וההומור, עשרות האנשים שפוקדים את המתחם הזה, בזמן האמת, לא ידעו בכללן לרוץ, וגם אם הם ידעו לאן הם צריכים לרוץ, רוב הסיכוי שהממדים יהיו סגורים. ולא יהיה להם איפה להיות בזמן ההזעקה. ביג לייק! הזכות לחיים פוליטיים היא הזכות החשובה ביותר. היא מותר האדם. בלי זכות פוליטית, כל שאר זכויות האדם שהן חשובות לכשעצמן, הן זכויות המתאימות לתנו לחיות לחיות, לא יותר. להילחם על הזכות למרפאה בשטחים הכבושים, זה כמו להילחם על אבוס לסוס. המשטר הטוטליטרי מצמצם את האזרח לבעל זכויות. הזכות לאכול, הזכות לגור, הזכות לחינוך ולבריאות. זה צמצום האדם, האזרח, למצבה של חיה. מי שלא מוכן להיאבק על זכויות פוליטיות לכולם, נלחם רק על יופיו שלו. וסליחה לחזרה, אבל זה חשוב. בלי זכות פוליטית, כמו שאפשר לראות היטב בישראל, הדרך סלולה להכשרה או לפחות לקבלה בשתיקה של כל מעשי הזוועה, רצח, חיסולים, גירושים המוניים, הריסות בתים ויישובים, ענישה קולקטיבית, הרעבה, הצמאה, מניעת טיפול רפואי, הגבלת חופש התנועה וירי במפגינים אזרחים לא חמושים. לא מקרה הוא שכל אלה שניסו להצר את צעדיי ולמעשה הרבה פעמים ללכלך הם גברים. האיום שאני הצגתי, להזכיר לכם, אישה מסוכנת, נבע מתוך הפרספקטיבה, הדרישה הפמיניסטית לשוויון ולחלוקה אמיתית ושווה של כוח. וזה באמת מהווה איום על ההגמוניה הגברית הפוליטית ועל המשך שליטתם של גברים
וההנאה שלהם ממנעמי השלטון. ליבוביץ' קרא בזמנו לסירוב ומרד אזרחי כאמצעי לערעורו של המשטר המרושע, כמו שהוא קרא לו, השולט כאן. היום, כך אני מבינה, אפשר לעדכן את קריאתו מאז של ליבוביץ' לסירוב ולמרד אזרחי, ולהוסיף לה את הקריאה לתמיכה בתנועת ה-BDS, המייצגת... תודה. תנועה זו מייצגת את המאבק הפלסטיני הלא אלים, שבה שהוא קורא לסיום הכיבוש וסיום משטר האפרטהייד של ממשלות ישראל לדורותיהן. תנועה זו מבינה את התפקיד המרכזי שממלאת כלכלה ניאו-ליברלית בינלאומית בלאפשר ולהעמיק את הפשע הגדול שמתבצע בין הירדן לים. הישראלים היהודים נהנים מפריבילגיות בגדול בכל שטחי החיים, בכלכלה, מים, אדמות, תכנון ותשתיות, חינוך, בריאות, חופש תנועה ומה לא, בטח יש עוד. הפריבילגיה של הפרצוף היפה שיש לנו בעיני עצמנו, להזכיר לנו דמוקרטיה, הצבא הכי מוסרי בעולם ועוד שטויות, הינה קשה ביותר לוויתור. וזו אחת הדרישות של תנועת ה-BDS, ויתור על הפרצוף היפה שלנו. מבחינתי, זה יפה שעה אחת קודם. אני אסיים בשורה של המשורר מחמוד דרוויש. אילו נזכר עץ הזית במי שנטע אותו, היה השמן הופך לדמעות. תודה. הרשימה המשותפת שיחדת כל המפלגות הערביות בתוך ישראל ב-2015 התפרקה לה ב-2019. מהלך די דרסטי, במיוחד לאור זה שהמציאות החברתית-פוליטית ממשיכה להיות עוינת כלפי הפלסטינים אזרחי המדינה. אבל מה שמעניין אותנו זה לא פירוקה של המשותפת, אלא מה היו אתגריה והישגיה. כי ברעי אהם אינג'אז ללקאים אל-מושטרקי הוא תחוויל ממסלין מושטמע אל-פלסטיני פי דאחל מן אחזאב صغيره الى الى ممثل الى جسم رسمي يتم التعامل معه بشكل رسمي كممثل شامل للمجتمع الفلسطيني في الداخل يمثله في جميع المحافل. استطعنا ان نصل الى مستويات من متخذي القرار على الساحه الدوليه مثل نائبه الامين العام للامم المتحده مثل وزيره خارجيه الاتحاد الاوروبي واخرين فقط بكوننا قائمه مشتركه في حين وين زي شن يشوفين بمسجره اخت مشطفه هم يخلوا جام لاشبيع شبعد رشي رشيوت يتفقد بصوره كثير يوتر نخونه يعود باופן مشطف וכולי. היום למשל גם ועדת המעקב עושה עבודה ממש טובה בשטח, אנחנו לא מרגישים אותה, והיא זוכה לשיתוף פעולה טוב עם הרשימה המשותפת שהייתה. אלה היו ההישגים שהמוראיינים מנעו בהתחלה לכתבה זו. אזכורים אלה היו בבחינת ניתוח פוליטי די כללי ומוכר בשיח הציבורי הפלסטיני. כשהתעקשתי דרשתי דוגמאות ספציפיות להישגים, התקבלו תשובות אחרות. אני חושב שעיקר ההצלחות, ככה אינטואיטיבית אני אומר זה, בלי שאני בודק את זה, למשל חוקים בתחומים הכלכליים. חוקים שאיכשהו אינקרימנטליים, לא חוקים מהפכניים. بس بقدر اقول انه كقائمه مشتركه الانجاز الكبير اللي وصل لصدى كتير كبير هو خطة 922 اللي هي اشتغلت عليها القائمة المشتركة مع المجالس المحلية العربية اللجنة القطرية للمجالس المحلية العربية اللي هي تخصيص خطة خماسية تقريبا تخصيص حوالي 10 مليار شيكل للمجتمع الفلسطيني في الداخل. نعم يعني خلال عملي كرئيسة لجنة مكانة المرأة استطعت مثلا أن أحقق ميزانية من 25 مليون شاقل لخطة خماسية بنيتها للسلطات المحلية العربية لدعم مشاريع خاصة بالنساء وبدأت وزارة المساواة الاجتماعية بتوزيع هذه المنح على السلطات المحلية العربية.
برئاسة اللجنة أيضا نجحنا بسن قانون الذي يعطي المرأة المعتدى عليها جنسيا الحق بأن تكشف عن هويتها أمام الإعلام دون أن يتم محاسبتها قانونيا. قمت بتحصيل ميزانيات بملايين الشواقل لإضافة أسرة ومراكز علاج للنساء اللواتي يعانين من اضطرابات في التغذية. למרות ההישגים הספציפיים שהוצגו עד כה, שיח האכזבה מלמפלגות הערביות בכנסת עדיין נוכח בחוזקה בקרב הציבור הפלסטיני בישראל, כפי שעלה ממשאל הרחוב שיזמנו לפני כמה חודשים. אני משרח אנתחב לאנו במפעוניש, אעדה על כנסת כלייתן. נוקטה ושטר ג'דיד. לא, אני מה בנתחב לאנו אני בשוף בסרוחה, יעני. אעדה על כנסת לערב, וג'וד הן, או עדם וג'וד הן נפס אלשי. لماذا هاي كانت توقعات غير منطقية أيضا وغير حقيقية؟ برأيي غير منطقية لأنها جرى التعامل مع القائمة المشتركة وكأنها تعمل في فراغ. الوحدة كانت مهمة لنا وكانت رغبة جماهيرية ولكن لم تقرأ بكل أبعادها في واقع من أسوأ الأوقات في هذه البلاد. هذه حكومة قررت بالفعل يعني الذهاب قدما بمشروعها السياسي اليميني الذي يريد تكريس الاحتلال. ما قرئه شخا لاخزبه ذاتي יש אני יכול להבחין בשתי קטגוריות של אכזבה. אכזבה שהיא מוצדקת בעיניי, שיש חברי כנסת שלא ממש מלאים את התפקידים שלהם ומגיעים לכנסת והם חושבים שזה מקום נחמד להיות בו ולקבל את כל התנאים הטובים וכו', ויש כאלה לא הרבה. והאכזבה שהיא נובעת מזה שהאזרח בעצם מטיל על חברי הכנסת הרבה דרישות שהן לא מציאותיות. עוד פעם, חבר הכנסת הוא לא שר. القوانين التي قدمناها كأعضاء كنيسة في المشتركة تتعامل بشكل كبير مع القضايا اليومية والحقوق المدنية لجماهيرنا العربية الفلسطينية، تتعامل أيضا مع قضايا الفقر، تتعامل مع مخصصات التأمين، تتعامل مع التعليم، مستوى التعليم. في آلاف القوانين اللي تقدمت من أعضاء كنيسة عرب ومن القائمة المشتركة ومن على مدار السنوات، عشرات الاستجوابات أسبوعيا من أعضاء كنيسة من أعضاء الكنيسة العرب، عشرات ومئات التوجهات الأسبوعية لوزارات لمطالبة بأمور اللي هي حياتية. إن كان يعني أنا بقدر أحكي من تجربتي، يعني بنقدم استجوابات على وضع الأسرى في السجون، وبنقدم استجوابات على البنية التحتية في القرى، بنقدم استجوابات وقدمنا استجوابات على وضع البنى في المدارس. ההישגים המעטים, הבודדים והמוגבלים באיכותם שהמוראיינים הזכירו, מתרחשים בצל אתגרים וקשיים רבים. המשחק ותוצאותיו ידועים מראש. החקיקה נשלטת באופן מוחלט על ידי הקואליציה. לקואליציה יש ועדת שרים, שבראשה עומדת שרת המשפטים היום. שר המשפטים בדרך כלל הוא יושב ראש הוועדה. ושר המשפטים הוא באופן כללי, מגיעות אליו הצעות חוק. והוא מחליט את מי הוא מקדם ואיזה הצעות הוא לא מקדם. ובאופן לא מוגזם להגיד שרוב ההצעות של האופוזיציה, בעיקר של הערבים, הם פוסלים. בפסילה שמית. למה? למה? כי הם לא רוצים לקדם חברי כנסת ערבים. אנחנו أيضا מוקיידים בלעדוות הפרלמניה التي בהמכן استعمالها. يعني אנחנו נקדם כל אסבוע طلب לבחף מסתעג'ל في إحدى اللجان، وطلب للبحث في الهيئة العامة، وطلب واستجواب سريع. الأمر منوط برئاسة الكنيسة، ورئاسة الكنيسة عملت بشكل واضح في السنوات الأخيرة على إقصائنا من هذه النقاشات وعدم قبول المواضيع التي نريدها. יש מגבלות שהם מטילו על עצמם. למשל שהם לא מוכנים להיות בקואליציה. לא שהם קוראים להם לקואליציה, אבל ברגע שאתה אומר שאתה לא רוצה להיות בקואליציה, זאת אומרת, אתה אומר, אני לא רוצה להשפיע. אני אינסאני וואקעי, וכולתה קבל מרות, יעני, לא אחד ידהב ללכנסת ליוחדת סאורה. في الكنيسة بعملوش ثورات، في الكنيسة بخطو خطوات وبراكموا إنجازات يوم ورا يوم ورا يوم. أنا أشوف شاتسيبور العربي مع سكرين شرائتي، مشال في أربي سكرين هيو، شاتسيبور العربي روتسي هربي شتوف بوليتي في هربي شتلفوت. זה לא נכון שהערבים בדלנים, זה ממש לא נכון. הציבור הערבי רוצה שחברי הכנסת הערבים יהיו בקואליציה,
ישפיעו, יביאו תקציבים. הדבר האבסורדי זה שהציפיות של הציבור הפלסטיני בתוך ישראל לא תואמות את היכולות של המפלגות הערביות, מה שיוצר חוסר אמון ואכזבה מתמשכת. השאלה הנשאלת, האם הציבור הערבי-פלסטיני בתוך ישראל ימשיך כך, ואו ינמיך יצף הציפיות שלו.